חברים, בפרק הקודם חטפו לנו את הכפתור למעלית, פולטר, קיטי חזרה. עכשיו, הנה, נו, בפנים. בוא ניכנס. איזה מזל שעכשיו עשינו לנו קיצור דרך. לאן היא הלכה, חתומה? אוקיי, כנראה. בוא נבדוק, אולי פה יש עקבות שלה? מה זה, אחי? בגלל זה אל תחזרו לקומות שכבר הייתם בהם. כי ברגע שאתם חוזרים לקומות שהייתם בהם כבר, יש על כפתות עליכם רוחות. אתם רוצים לומר לי שאני סתם ירדתי לכאן? סתם ירדתי לכאן ונלחמתי ברוחות האלה? באמת? אולי יצא מהדלת הזאת. בוא נבדוק את עם גוויג'י. הוא היחיד שיכול לעמוק. כן, היא עברה. אולי לא דרך הדלת, אבל היא עברה דרך הקיר. בוא נראה. היא כאן, נכון? כן, היא עברה לכאן. לאן היא עברה עכשיו? לאן היא הלכה? כאן זה הדבר היה... כן, נכון, היא עברה כאן. איפה היא יכולה להיות? ראיתי משהו על הסד הזה. יש מצב שצריך לזרוק את זה על הסד? אני ראיתי את היד של פולטר קיטי יוצאת. כן, נכון. ידעתי. הנה, כרגיל היא עולה למעלה. מה? היא זימנה את כוחות האופל. הגיוני, היא החתולה של מנהלת המלון. הגיוני שיהיה לה את הכוחות של לזמן רוחות. הוא חוזר לקוקון לתחייה. מה זה, אבל כמה? רק הוא נשאר. אני מלא. מה זה, אבל איך היא מזמנת את כוחות הרשע, אחי? זהו. מה? הנה, כן. איפה היא? לאן היא הלכה? בזמן שהתעסקתי עם הרוחות היא ברחה. בוא נבדוק, כאן אנחנו יכולים לראות את התקרה.
חזרה לכאן. יש מצב שהיא עברה לכאן. אולי לכאן. הנה היא עברה לכאן. כל מקום הזה נמצא. קומה 12. אה, נו באמת. אוי, לא, לא. לא 13. איזו חתולה מעצבנת. היא עולה לי על העצבים כל פעם מחדש. יורד פה ברד. חזרנו לבובספוג. מה זה? אה, עשיתי את זה כבר. מאה אחוז היא כאן. מה? שתי הרכבות. אחד של פולטר פאפ ואחד של פולטר קיטי. הנה כן, של פולטר פאפ זה הלבן, של פולטר קיטי. הם מנסים לבלבל אותי כנראה. של פולטר קיטי זה הוורוד. פולטר פאפ! די להפחיד אותי! טוב. רגע, זה יגיע לכאן פה. הנה, היא עברה לכאן. איפה נמצא אותה כאן? או, נחשים! מה, אנחנו שוב במצרים? הזאת. רגע, לא היה פה קודם איזה חתול רצחני שניסה להרוג אותי?
נשארה עם זנב אחד. אלתר דיוד, לא, אלתר דיוד. אה, היא סתם ברחה. היא לא ירדה. למה פולטר קיטי כל הזמן מזמנת את כוחות הרשע? מה היא עושה? לא, לא, לא! לא לקומה של הקוסמים. זו באמת הייתה קומה מעצבנת. למה לקומה של הקוסמים אבל? הייתי מעדיף שתרדי לקומה של הגנן מאשר לקומה של הקוסמות. המון המלך אין לו ניסים. המון המלך אין לו ניסים. הגענו לקומה המעצבנת. אוי, מה? איך במעלית? בונה, היא מזמנת את כוחות האופל. בונה, פולטר קיטי מזמנת את כוחות האופל. תפתחו את זה כבר. מה, אל תגידו לי שנתקענו במעלית. לא. וואו. אוי, קומת הקסמים.